שלום וברכה, היום נלמד הלכה בהלכות שבת קודש. פעמים מצוי בבתים שנוהגים בכל ימות השבוע בקבוקי פלסטיק הקטנים שרוצים להשתמש בהם שימוש חוזר כדי לחסוך מקום, מועכים אותם ואז אפשר לדחוס במגירה או במדף כמות של יותר בקבוקים, כי יש נפח בבקבוק. שאלה אם מותר בשבת למעוך את הבקבוקים האלו ולהכניס אותם, וכשצריך אז מוציאים, מנפחים כמובן, או עם האצבע מכניסים, מחזירים את הבקבוק לקדמותו. הלכה למעשה, צריך לדעת עוד דוגמה שאני אתן בנושא הזה. אדם שיש לו כוס חד פעמי, נמעך הכוס, הוא רוצה ליישר אותו בשבת, לכאורה יש פה תיקון, אבל הפוסקים אומרים שבכוס אני מחזיר אותו על מתכונתו. הוא מיועד לכך, זה לא שהוא יתקלקל לגמרי, אז טיפו תיקון מיוחד. לכן הבקבוקים האלו אותו הדבר. כשאני לוקח את הבקבוק ואני מועך אותו, אני רגיל לעשות את זה. זה לא שאני מקלקל אותו. זה הצורה, אני עכשיו רוצה לחסוך מקום, אני מועך אותו, מצמצם בנפח שלו כדי שיהיה לי מקום. אבל צריך לשים לב דבר חשוב. אכלנו, השתמשנו בכלים חד פעמיים, שמנו אותם בפח. לפעמים הפח מלא, רוצים לדחוס עם הרגל את כל ההשפעה לבפנים. בשבת צריך להיזהר, מדוע? שאתה דוחס עם הרגל את ההשפעה, הרבה פעמים אתה שובר את הכלים שבפנים. לשבור כלי חד פעמי אפילו בשבת אסור, זה סותר, זה סתירה. אין בניין וסתירה בכלים, אבל בניין וסתירה גמורה זה אסור. שאתה דוחס, אתה שובר את הצלחות, את הכוסות, לכן צריך להיזהר. לא לדחוס את זה כשיש צלחות שעלולות להישבר. ואז לא ניקשל חלילה באיסור של סתירת כלי בשבת. תודה רבה וכל טוב.